ספק אם יש אוהד מכבי תל אביב אחד שהאמין שהבחור הבלונדיני שלא ממש יודע לנגן יכבוש כך את ליבם. אבל מה שרק נייט אפמן ידע, שהטכניקה לא ממש משנה, שיש לך את הלב וההתמדה. Really, I mean, it's frustrating as missing a layup, you know? Because you can, I mean, you can play the same song for 25 times and screw it up every time and finally get it right and play it again and screw it up again all the same way. כשהזר הגמלוני נחת בארץ ב-1999 עם רזומה מפוקפק של הצלחה בפואן לברדה וכעקוע יומרני של סמל ה-NBA על היד, מעטים האמינו שהסנטר שלא נבחר בדראפט יהיה זה שיחזיר את מכבי תל אביב לטופ האירופאי. היחידים שהאמינו בו היו צוות האימון. לא הבנו איך הוא לא נמצא כבר ב-NBA עם הפוטנציאל שיש לו. ממרומי 216 סנטימטרים שלו ובגוף שנראה שגדול עליו, הענק נחת בתל אביב בתקופת היובה של מכבי בשנות ה-90. צעד אחר צעד ושבוע אחרי שבוע הוא רכש את האמון של האוהדים כשהוא מציג משחק לחימה לצד זריזות מפתיעה בצבע. אפמן, איזה יופי של מהלך! נייט אפמן בערב מצוין. אפמן שם עוד אחד בפנים, שתי נקודות. אפמן לשלוש נקודות, נכנס! אפמן סחב על גבו את מכבי של פילי גרשון ודויד בלאט לתואר אירופאי ראשון מאז 1981. בגיל 26, מספר 7 בצהוב, זכה בתואר ה-MVP של הסופרוליג וקיבל סוף סוף הכרה אירופאי. בארץ הוא הוביל את מכבי לזכייה בשלוש אליפויות ושלושה גביעים, שהוא גורם לכל מי שבא איתו במגע להיות מרוצה. כשהוא ירד מהמטוס, הוא הגיע בפעם הראשונה, אז כבר הרגשתי שיש לנו משהו ביד. זה הקטע של המאמנים הגדולים, שמה אתה עושה, מה אתה עושה? איזה יופי. בניגוד לשחקנים אחרים, אפמן זכה לכבוד והערכה גם מהיריבים הכי גדולים של הצהובים. אפילו הם לא יכלו להתעלם מהמחויבות שלו ומהעובדה שניצל כל גרם מהכישרון שהיה לו, שהגשים לו את החלום על הזרוע. רק שאותו חלום נגמר אחרי 7 משחקים בגלל פציעה שגמרה את הקריירה. לפני חודש בלבד, אפמן גילה שמחלת הסרטן התפשטה בגופו, ומהרגע הראשון הבין שזו התמודדות שהוא לא יוכל לנצח. כך, בגילוי לב נדיר ומצמרר, הוא סיפר על מצבו הקשה ועל ההבנה שלא נותר לו זמן רב לחיות. It's a מעגל החיים של אפמן הסתיים היום בגיל 40 בלינס. הוא יזכר כאחד הגבוהים האינטליגנטיים ששיחקו בארץ, אחד שהגיע לשיא דווקא כאן אצלנו בישראל, מקום שידע לתת לו כבוד כמו שלא קיבל באף מדינה אחרת. נייט היה באמת בחור מיוחד במינו, מאוד מאוד משמעותי במה שהוא עשה, בי של מכבי ובי של הכדורסל, ונתגעגע עליו. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. בסופו של דבר, החיים של נייט אפמן היו כמו קטע מוזיקלי יפה, כזה שמתחיל באקורדים הנמוכים, עולה עד שמגיע לשיא ומסתיים טיפה מוקדם מדי, שהוא משאיר טעם של עוד. לפחות מבחינת האוהדים בארץ, הצליל עדיין מהדהד בראש גם כשהכל מסביב שקט. And cut. Restless dreams I walked alone. Narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp. Turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light. Split the night and touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more.